שר החוץ האמריקאי רקס טילרסון מבקר כרגע במזרח התיכון, והוא מנסה לקדם את תוכנית השלום של טראמפ. הוא עורך סיור גם במצרים, בקווית, באמן, בלבנון. מבחינתו טראמפ הכין כבר את התוכנית הזאת, היא תוכנית מתקדמת שבעצם תתאים לשתי המדינות, שתי מדינות, גם לישראל וגם לפלסטינים. הוא התייחס גם לסוגיות אחרות מאוד חשובות, למשל הסוגיה של דאש, שאנחנו לפתע פתאום התחלנו, שכחנו אותה וחשבנו שהוא חלף מהמזרח התיכון ומהעולם בכלל, אבל הוא אומר הוא עדיין קיים. צריך להזכיר שמדובר בשר החוץ, מזכיר המדינה של המעצמה הכי גדולה, יש לו מידע, יש לו דיווחים מודיעיניים שמצביעים על כך שהוא עדיין קיים ונמצא בסוריה וגם במקומות אחרים. כן, אז מבחינתו למעשה איראן, וזה מאוד חשוב, חייבת היא וכל הכוחות שהיא תומכת בהם, חייבת לעזוב מיד את סוריה. חיזבאללה, למשל, אומר, הוא חלק מהנוף הפוליטי בלבנון. בהחלט, אז בוא נשמע דברים שאומר שר החוץ האמריקני. Well, we are quite concerned about the recent incident involving Israel and Iranian assets inside of Syria, and I think this again illustrates why Iran's presence in Syria is only destabilizing to the region. We think Iran needs to withdraw its military, its militia from Syria. משפט אחד. כן. באיראן, למשל, הגיבו בחריפות על ההצהרה הזאת, למעשה אומרים, להפך, יש להם אישור, לאיראנים יש אישור מהשלטון המקומי בסוריה, אבל ללקוחות של ארצות הברית שנמצאים שם, נמצאים בעצם כחלק מכוח כיבוש, הם חייבים לצאת. כן, תוכנית השלום של טראמפ, זה יקרה הדבר הזה? זה קודם כל מדהים איך תקשורת מתנהלת, כי אילולי המלצות המשטרה, זה היה הסיפור המרכזי היום בכל החדשות, בכל הערוצים בישראל, וזה לא ככה. אני לא חושב שזה בשורה טובה לראש הממשלה, מבחינת איך שהוא רוצה וכן הלאה. אני לא רואה את התוכנית הזאת מתקדמת, לכאורה זה איזה סנונית חיובית שמראה לנו שעתיד להיות כאן הידברות ומסע ומתן ואופק מדיני. הדבר הזה רחוק מאוד מהתקדמות, וחבל שלא עוסקים בזה יותר. אני חושבת שכל דבר שהוא לא המשוואה שהכרנו עד עכשיו הוא שינוי מרענן. להגיד מה יהיה, אם זה יהיה נכון לישראל, אני לא יודעת. אבל אם כבר עדיף להיפטר מהמשוואה הקודמת, לשמוע מה המשוואה החדשה, ודווקא בסיטואציה הזאת שישראל היא במקום מאוד חזק בינלאומית, לנו זה נכון שאם כבר יש יוזמה, שהיא תהיה בזמן הקרוב, שגם נוכל לתת לזה מענה מתאים. כן.